אומרת הגמרא, דף ד' עמוד א', רב בר אחמד אל רבי חייא, בר החטא, רב הוא בן אחיו של רבי חייא וגם בן אחותו. כן, רב הוא בן אחיו ובן אחותו. עוד לא. עוד לא. אבא ואמא. יוסף, ראית את התושים? כן. לא שם, לא... פה, סדר את זה פה. אנחנו בואים לפעול את זה, אנחנו ממש נראה. רבי חייא היה קורא לרבי חייא חביבי. חביבי זה דודי.
הוא היה דוד כפול, גם אח של אבא שלו וגם אח של אמא שלו. אז כשהוא בא לרב, בא רחמה דרבי חייא, הוא בן אחים של רבי חייא, הוא בא לחטא, גם בן אחים וגם בן אחותו. כיסריק להתם, כשהוא הגיע לארץ ישראל, אמר לה, אז רבי חייא שואל את רב, האם הוא קיים? כאילו, מה עם אח שלי, אבא שלך? האם הוא זה אח של רב? אז הוא שואל אותו, האם הוא קיים? אמר לה, אז רב עונה לו, אמא קיימת? כאילו, עד שאתה שואל על אבא שלי, תשאל על אמא שלי. אמר לה, אמא קיימת? אמר לה, האם הוא קיים? עד שאתה שואל על אמא שלי, תשאל על אבא שלי. ושניהם נפטרו. הוא הבין, אמר לה, לשמעי, חלוץ לי מן עליי, והולך כלי אחריי לבית המרחץ. שמע מינה תלת, שמע מינה אבד אסור מינה את הסנדל, ושמע מינה שמועה רחוקה אינה נוהגת אל היום אחד, ושמע מינה מקצת היום ככולו. למה? זה גמרא מועד קטן. כן, גמרא מועד קטן. גמרא אומרת, לומדים מזה שלושה דברים. אבד אסור מינה את הסנדל, והראיה שהוא אמר לו, חלוץ לי מן עליי. דבר שני, שמועה רחוקה אינה נוהגת אל היום אחד. ושמע מינה מקצת היום ככולו. מה זה שמועה רחוקה? שמועה רחוקה זה האדם שקיבל אחרי שנפטר לו מישהו, אחד מהשבעה הקרובים שהוא צריך להתאבל עליו, נפטר. אבל הוא לא ידע מזה, רק אחרי שעברו כבר 30 יום. אם בתוך ה-30 יום הוא שמע, אז יש לזה דין של שמועה קרובה, והוא צריך לשבת שבעה. מתי שהוא שמע, שישב שבעה. אבל אם הוא שמע את זה אחרי שעברו 30 יום, מיום הקבורה, הוא שמע שמת לו מישהו, אז הוא צריך לשבת, לעשות איזה סימן של אבלות, לחלוץ נעליים, לחלוץ נעליים לרגע, לשעה אחת, לא דווקא שעה של 60 דקות, זמן מסוים, 5 דקות, 10 דקות, שעה קלה, כן, אמנם כתוב שעה אחת, אבל לא דווקא שעה אחת, לא דווקא שעה ממש. אי אפשר להתנהל מכיר שעה אחת. באשר הצור. נכון. מה זה בית המרחץ אבל? מה? למה לבית המרחץ? הוא הולך כלי אחריי לבית המרחץ, תלחוץ. למה? כיוון ש... עבד, עשו בלחיצה. הוא נכנס עכשיו לבית. אבל הוא נכנס. כדי ללמד, מספיק לו משהו, חלץ את הנעליים עכשיו, זהו, חלץ את הסדרה. עוד לא לפני, אבל עוד לא שאחר. חלוץ לי מנעליים. אז מה קשר לחוץ? הוא הולך כלי אחריי לבית המרחץ. לחלוץ שנה וזה מתקלח אחרי השיבה. זה לא שיבה. זה אבלות. זה אבלות. בדרך, אבל לסור מרחיצה. אבל אחרי חלצה גמור? אין. אבל כשהאדם הזה, כשהוא עשה את הסימן הזה של האבלות, כמה דקות, יכול להיות ללכת לבית המרחץ. אין, נספר לו שישב שיבה שהתפלל. הוא לא ידע. לא, בסדר. הוא בארץ ישראל. כן, אבל אין עניין לשלוח לו להגיד לו את זה? לא שלחו לו. בסדר, אבל יש עניין לזה להגיד או שאני... אבל גם זה לא אפשר. אפשר להתקשר אליו, תשמע, מצב קריטי, לדחוף, לבוא ללבקר את הרב. לא משהו, אבל... כך? בסדר, מה? היום זה לא הגיע. ככה קרה מה שעשו לי, בידו גם מה, זה מה שהיה. מצב קריטי, תבוא מיד, מה? ברור, זמן לא היה טלפון. מה ככה זה היה בטלפון? לא, מה טלפון הזה? הם היו בטיול, זה היה קשר אליי המצב קריטי. תבוא לבקר אותו, אבל בדרך כלל מה זה בא לתבוא. טוב. שמע מינה שמועה רחוקה אינה נוהגת אל היום אחד, ושמע מינה מקצת היום ככולו. אהודה אמר... אביאל. אהודה אמר, דונו דיני. כל הזמן כשהוא היה צריך לעשות איזה דין תורה, הוא היה דונו דיני, תדונו את הדין שלי, דונו דיני. אהודה אמר, דונו דיני, אמרי שמע מינה בדן קראתי, בכדי דן ודין עמו כאחד שבטי ישראל. בטח זה משבט דן. אבל כל הזמן אמרו, דונו דיני, דונו דיני, דונו דיני. זה בטח, זה דין, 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 דין ומדן. וככה בדקו אחר, אבל באמת היה משבט דן. אהודה וכעזיל ואמר, עקיף ימה הסזונה בירעתה. זאת אומרת, כל הזמן היה משבח את שפת הים. היה אומר, אם אני, יהיה לי כסף, אני אבנה וילות על שפת הים, אני אזכיר מלונות, כל הזמן אני אדבר על שפת הים. זה היה החלומות שלו.
בדקו השכחו מדי זבולון קאטה, לכתיר זבולון לחוף ימים משקור. זבולון לחוף ימים משקור. בדקו, למה הוא משבח כל הזמן את שפת הים? ברחד. זה שהוא משאב את זבולון. ברחד מה? אתה אחד? כן. זה קבל מניין. אה, זה אבא. זבולון נהיה רק לא, לא קרה אחד שמשאב את דן. זה מקרה אחד, זה מקרה אחד. זה השבטים, זה השבטים, לא? זבולון זה שבט. שבט זבולון. לא, שבט שבט כאילו. אותו אחד שגם משאבי הרגע. לא, לא. מקרה אחר. משהו בנפרד. אלה הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל, בערב הירדן.